הזוהר הקדוש, דף היום משיעור השקפה. אנחנו לומדים בעזרת השם בפרשת פנחס, שיעור מספר 46, עמודים קלמ"ג עד קלמ"ה. המאמר הזה הוא המשך של מאמר השופר, שבו ראינו שבשופר יש תיקון גדול. למדנו שאדם צריך שלא להיכנס לבריח. דהיינו, אם אומרים לבן אדם את החטא, והוא מתחיל לתרץ תירוצים, ולא רואה את החטא שלו, דהיינו, לא מפרש חטאיו, הבית דין של מעלה, הם דנים אותו, ובדרך כלל לרע. אבל אם אדם מתוודה על חטאיו, מי שמפרש חטאיו, הבית דין של מעלה, נבדלים ממנו ואינם מחייבים אותו. למה? בגלל שאדם קרוב אצל עצמו, וקרוב פסול לעד אותו. ולכן הוא לא יכול להיות נידון על פי עצמו. כשהמקטרג בא ורוצה לשפוט אותו, אתה לא יכול לשפוט אותו על פי מה שהוא אמר. הוא כבר אמר את זה שהוא לא בסדר. אז מי שופט אותו? הקדוש ברוך. וכשהקדוש ברוך שופט, הוא שופט תמיד לטוב. כך בראש השנה, ישראל נכנסים לקדוש ברוך ואומרים את עוונם. וכשהם באים לבית הדין, הם אומרים את כל הדינים, הן מצד הדין הקשה, שהוא יום, כנגד יום א' של ראש השנה, והן מצד הדין הרך, דינים דנוקווה של יום הבד ראש השנה. השברים והתרועה שהם החלוקה, החלוקה היא צד הנקבה, שממנה, מהנקבה, שהוא צד הבריאה, שבבריאה, ממנה, מהרצון לקבל, באים הדינים. וצד התיקון בא מצד צד הבורא שבנברא. צד הבורא שבנברא הוא נקרא חסדים. לכן אם אנחנו רוצים לתקן את צד הנברא, צריך להכליל אותו בצד הבורא, שהוא יפעל אגב צד הבורא. דענו שהחוכמה תפעל במסגרת חסדים. שהחוכמה, הרצון לקבל, הרצון לאושר, לתענוג אישי, יהיה כפוף לחוכמה, לחסדים, לצד הבורא שבנברא, למידת ההשפעה. ולכן אנחנו תוקעים בשופר כך, שהחסדים, שזה כנגד אברהם אבינו, שזה נקרא תקיעה, איתו תוקעים קודם, ולאחר מכן, את השברים והתרועה, זה שברים, זה תרועה, ולאחר מכן תקיעה, התקיעה השברים והתרועה הם קו שמאל. למה גם שברים וגם תרועה? אומר שהבבלים, אומר לנו הזוהר הקדוש, שהבבלים לא ידעו. איזה דין צריך לתקן? דין רפה או דין קשה? דינים דדחור או דינים דנוקווה? אז עשו את שניהם. ולאחר מכן באה תקיעה. התקיעה השלישית היא התקיעה של קו אמצעי. למה תקיעה? למה לא שברים או תרועה? כי התקיעה מבטאת את זה שהימין יתגבר על השמאל. השמאל נמצא שם, אבל הימין יתגבר עליו. דהיינו מידת ההשפעה, צד האמונה, צד אברהם, עקד את יצחק. לכן יש עניין גדול בעקידת יצחק בראש השנה. אומר שהבבלים לא ידעו איזה משניהם צריך, ועל כן עשו את שניהם. אבל חכמי ירושלים ידעו את שניהם, ששניהם צריכים לעשות, כי צריך לתקן גם את זה וגם את זה. לכן הם תקעו שברים ותרועה, והכל הולך לצד אמת. שאנחנו רואים שהרבה פעמים, כשאומרים לך לא יודעים מה בדיוק עושים בהלכה, אז עושים בהחמרה הזאת, עושים יותר, עושים גם את זה וגם את זה. אז רואים שבסוף היה צריך את שניהם.
למרות שנראה לנו טעמים שהם טענים מופרכים, כאילו, איך זה יכול להיות כזה דבר? לא, הטעם הוא זה רק דבר חיצוני, זה רק שתוכל להסתכל על זה. צריך לעשות את זה כי ככה זה בעולמות הרוחניים, אתה לא תמיד יכול להבין את זה. באמת אחד הדברים שהדהימו אותי לא פעם, את הכתבים של, מי שמכיר את הכתבים של הבן איש חי, אז מצד אחד, מקובל עצום וגדול שידע בסודות התורה לעילה ולעילה. מצד שני, כותב לפעמים דברים שנראים מאוד מוזרים. כותב סיפור על למה לאיש אסור לנוף, כי אולי תיפול עליו התקרה, ואז יתפסו אותו שהוא בגד. ואז יהיה לו בושה גדולה. באמת זה סיפור. על מי נופל התקרה? בשביל מה כזה סיפור? לעשות תקרות חזקות, מה הבעיה? אבל זה לא הטעם. זה טעם למי שצריך טעמים כאלה כדי לא לעשות או כן לעשות. אבל לא בגלל הטעם הזה עושים או לא עושים. בן אדם יבוא להגיד, אני חזקתי את התקרה, אז מותר לי לנוף. יש כמובן סודות בעניין של תקרה, של סוד כתר, של סוד אמונה. והאמונה תיפול עליו, ואז האמונה תיפול עליו, אז נתגלה לכל שאם הוא חסר אמונה, אז כל הניאוף שלו בא דווקא מהמקום של צד האכילה, או התאווה המיותרת שלו. זה הוא התכוון שם, אבל לא כתב את זה שזה לא הוא התכוון. אז האנשים הפשוטים שומעים הרבה סיפורים מהגדולים, אבל הם כולם של גדולי ישראל, כל הסיפורים שלהם, המשלים שלהם אפילו, יש בהם נגיעה לאמת. הם נותנים משל על תפוח, על שופר, על עץ, על עץ כזה או עץ אחר, לא סתם. לא תמיד אנחנו יודעים לפרש, ולא כדאי שנפרש סתם אם לא יודעים, אבל תמיד יש להם איזושהי עוד כוונה שם, עוד איזושהי נקודת עומק שהם שמים שם, ולעתיד מי שיודע יוכל לראות גם את הנקודת עומק הזאת. ככה צדיקים עובדים. אז אם כך, תקיעת השופר באה לתקן את הדין הקשה. על זה כתוב, תיקו בחודש שופר, בכסל, יום חגנו. שואל, למה כתוב בחודש? תיקו, שופר. מה זה בחודש? חודש זה נקרא ניסן בכלל. אומר, חודש זה כנגד הדין הרפה. ובכסל, שזה נקרא כיסוי, זה דין קשה. למה? למה בכסל זה דין קשה? כסל לא כיסא, אלא עם ה' בסוף. זה מלשון כיסוי. כמו שכתוב בין כסל לעשור, בין ראש השנה שהוא מכוסה, שהלבנה לא מאירה, כי בתחילת החודש. והלבנה זה מקום האמונה, והאמונה לא מאירה. אז יש דין קשה, מי שמאיר, זה שורש הרצון לקבל. כששורש הרצון לקבל מאיר, אז זה דין, זה נקרא כיסוי, אז צריך להתנהג בכיסוי גמור של הרצון. ואסור להשתמש בו, כי יש פה דין קשה, שנקרא פחד יצחק. ויש דין רפה. שחוק, זה נקרא דין רפה, שזה סוד מפתחה. יש שתי דינים, מנולה ומפתחה, שדיברנו עליהם מספר פעמים. אוקיי, אז הבנו, צריך לתקוע בשופר. אנחנו אומרים, בתקיעת השופר, אשרי העם יודעי תרועה. שואל, למה יודעי תרועה? יש מצווה לשמוע בשופר, או התוקע, הוא תוקע בשופר. תגיד, אשרי העם תוקעים בשופר, או שומעים תרועה, או... אבל למה יודעי תרועה? אומר, לדעת תרועה, זה אומר שגם את התרועה, שהיא דין קשה, עם ישראל באים לתקן גם את זה. אם לא, מי מתקן את זה? בעם ישראל, הצדיקים. כי לדעת תורה זה אומר לקבל את האור שגנוז לצדיקים עוד מיום הראשון שגנזו הקדוש ברוך, שזה נקרא אור של גרד החוכמה, שיכול להתקבל רק לצדיקים. והם יודעי תרועה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו עושים תיקון, בתקיעת שופר זה לא בגלל שאנחנו עושים רק תיקון חלקי. אנחנו עושים תיקון שהוא תיקון שמכוון לתיקון שלם. וזה מלמד אותנו דבר חשוב.
שכשאנחנו מכוונים לתקן, צריכים לכוון לתיקון שלם. לא לכוון לחצי, לכוון לתיקון שלם, אם אני יכול רק חצי, אני אעשה רק חצי. אבל הכוונה שלי להגיע לשלמות. למה עם ישראל מכוונים לשלמות? מכיוון שזה מה שרוצה הבורא מאיתנו. כשאנחנו חושבים, אנחנו אומרים, טוב, נקבל רק וגדי חוכמה. אבל אנחנו מכוונים לגרדי חוכמה. למה? כי כמה אני רוצה לקבל, כמה אני צריך לרצות לקבל את האושר, לפי כמה שהמורה רוצה לתת לי את האושר. הוא רוצה לתת לי בצורה מקסימלית. אז אני לא יכול להגיד, אני אקבל רק באופן חלקי. אני יכול להגיד, כרגע אני לא יכול, אז אני אקבל באופן חלקי. אבל באמת המטרה, שיש שותפות מלאה של אהבה גדולה, אינסופית, שלא תלויה בדבר, לא תלויה ברצון לקבל. זה נקרא לא, אינה תלויה בדבר. כי דבר נקרא רצון לקבל. כי אם היא הייתה תלויה ברצון לקבל, אז הוא מוגבל. אז האהבה היא מוגבלת. אבל אם האהבה שאינה תלויה בדבר, היא צריכה שלא להיות תלויה ברצון לקבל, אלא דווקא במידת השפע, במידת הרצון של הבורא להשפיע, בזה היא תהיה תלויה. כל מה שאני מקבל זה בגלל שהוא רוצה לתת, אז אני אומר שהאהבה אינה תלויה בדבר. כי אם היא תלויה בדבר, היא תלויה רק ברצון שלי, והוא מוגבל. אבל אם היא תלויה ברצון שלו להשפיע, זאת אומרת שאני מקבל כי הוא רוצה להשפיע, אז היא יכולה להיות אינסופית. ולכן, אנחנו אומרים יודה תרועה. כדי לומר שאנחנו מכוונים את עצמנו, שאנחנו לא פועלים מטעם הרצון לקבל שלנו, אלא דווקא מטעם הרצון של השם להשפיע, בגלל זה אנחנו מקבלים. אגב כך, רוצה להסביר לנו איפה יכולה להיות שגיאה. ומספר לנו פה מאמר ממש נפלא. כל המאמרים נפלאים בזוהר, אבל כל פעם זה מחדש מפעים את הלב. מאמר יותר את הכבד, מרה, קנה, ושת ושופר. מה זה יותר את הכבד? אומר שיותר את הכבד היא אשת זנונים. מה זה אשת זנונים? שזונה היא מלשון זנה, מפרנסת, נותנת תענוג, נותנת לרצון לקבל את אהבת האדם. אבל זונה זה גם נקראת יצאנית, שהיא צד הדין כמו דינה בת יעקב. מה זה יצאנית? שהיא יוצאת מתחום הקדושה. אישה צריכה להיות צנועה בכל כבודה בת מלך פנימה. דהיינו שהיא מתכנסת לתפקיד שהיא צריכה לעשות בחייה. ולא יוצאת החוצה כי בחוץ יש דינים קשים. והיותרת כתוב, יותרת מן הכבד ועד, ויותרת על הכבד. אז מה זה מן הכבד ועל הכבד? אז אומר, שלילית הרשע, שאחד הסימנים שלה, שנקראת לילית, שהיא מייללת כל הזמן, לא טוב לה, לא משנה מה היא מקבלת. לילית הולכת ויוצאת מן הכבד, יוצאת מבעלה, שהוא שם, כדי להטות העולם ולהסתין אותם. מניחה את הזכר והולכת לזנות, לקבל תענוקות, תענוגים מחוץ לזכר שלה. מי זה הזכר של עם ישראל? הקדוש ברוך הוא. מי זה הזכר של הרצון לקבל שלך? הקדוש ברוך הוא. מתוך אהבה לקדוש ברוך הוא אתה צריך לקבל את האור. אם אתה יוצא מאהבת הקדוש ברוך הוא ובא לאהבה עצמית, זה נקרא שאתה זונה. יצאן או יצאנית. ומה זה יותר את על הכבד? ואחרי שעושה ניאוף, היא מתעלה עליו, שזה נקרא מצח אישה זונה. ומה זה אשת זנונים? אומר שיותר את על הכבד היא אשת זנונים. כי איך היא מתנהגת, היותר את על הכבד? הכבד זה סם הרשע. כנגד הלב שהוא איבר של קדושה. אז אשת הכבד היא נקראת יותרת, כי היא מיותרת. היא יוצאת החוצה ועוזבת את בעלה והולכת לזנות. אז נקרא יותרת מן הכבד, יוצאת מן הכבד, יוצאת מבעלה. מה הסימן? שהרצון לקבל יוצא מהקשר עם הבורא, בא לרצון עצמי. הוא אומר, אני לא צריך את הבורא, יש לי רצון עצמי, אני עומד ברשות עצמי.
כמו שאומר שהבריאה עומדת ברשות עצמה בלי הבורא. אומר, רצון לקבל, הרצון העצמי שלי, הוא לא צריך את הקשר לבורא. כמו שאמר נמרוד הרשע, מורד באדונו של עולם. כמו שכתוב על עליהם שהם נסעו מקדם, מצאו בעיקר בארץ שנער, שננערו ממצוות, וכך האדם שהוא ננער ממצוות, הוא נקרא יותרת על הכבד, זה נקרא אישה זונה. מה קורה לך? כך לא אותה אישה. לאחר מכן היא נקראת יותרת על הכבד. מה זה על הכבד? שאחד הסימנים בתומה, שהאישה היא עולה על הזכר. דהיינו, היא מתגברת על הזכר. מי זה הזכר? הזכר הרי זה צד הבורא יתברך. אם הרצון לקבל שלי הוא יותר חשוב ממה שהבורא רוצה, ואני יודע, בורא רוצה משהו, אבל אני רוצה משהו אחר. אני רוצה עכשיו לדבר, אבל אתה באמצע תפילה. הבורא אומר לך, אל תדבר. אני רוצה לאכול בשר וחלב, אבל הבורא אומר לך, אל תאכל בשר וחלב. אפילו שאומר את זה לטובתך, אתה לא צריך לעשות זה כי אתה רוצה, אלא כי הבורא רוצה. וזה התיקון הגדול. אבל האישה היצנית, היא ברגע שאתה נואף ופועל את הרצון שלך, שהוא מחוץ לקשר עם הבורא, אז אחר כך הרצון הזה שולט עליך, ואז אתה נהיה מכור אליו. אז אתה אומר, רגע, אני רוצה להפסיק. אתה לא יכול. אתה מכור לתאוות שלך. ואז אתה לא חופשי, אתה מופקר. שהנקבה הזאת, הרצון הזה יכול לבוא ולקחת אותך. זה נקרא אישה זונה. צד הרצון לקבל שבאדם, שסטה מן הדרך, עכשיו הרצון לקבל הזה, התאוות שלו שולטות עליו. אז צריך לזה תיקון. מה עוד תיקון? שופר. איך מתקנים? אז הוא אומר לנו שהחריטה של אותה טיפה, של אותה לילית, היא מראה. אחד הסימנים שלה שהיא יש בה עזות, חציפות ברצון הזה, הוא לא מתחשב, זה לא מעניין אותו מה קורה סביבו, ויש בו גם כעס. שהאישה הזאת, הרצון לקבל הזה הופך להיות איש מדנים או אשת מדנים וכעס, שאז היא שולטת. התאווה שולטת על השכל הישר. הוא יודע שזה לא טוב, אבל הוא אומר, זה לא מעניין אותי שזה לא טוב. וכשזה בעזות מצח, כמו שראינו עם כוזבי בצור וזמרי בצלור, אפשר לעשות זה גם לפני כל העם, לפני כל האיברים. ואומר, כן, אני בדווקא עושה ככה, ככה נוח לי. כל זה, לפי מה שלמדנו במאמר הקודם, זה מכיוון, לפני שני מאמרים, זה מכיוון שלא מודים על החטא. היא לא מודה, הרצון לקבל לא מודה שהוא כלום בלי הבורא. שהפרט לא מודה שהוא כלום בלי הכלל. אומר, לא, אני כפרט טוב לי. כל המחלות והמוות תלויים בקליפה הזאת שנקראת מרה. ולמה? מכיוון שהיא מנתקת את האדם מהאמונה. ובלי האמונה אין קשר לבורא. כל האיברים שהם נקראים ישראל, הם נמצאים בצרה במצב הזה. הם מתחילים להיות חולים. הם לא מקבלים תזונה אמיתית. מקבלים תזונה של תענוג. התענוג הלא נכון עושה חולה את איברי האדם. ממה נובעים כל המחלות והמוות, אומר לנו הזוהר הקדוש, כל המחלות והמוות תלויים בקליפה שנקראת מרה. מה זה הקליפה הזאת? אומר, זה הרצון לקבל שבאדם שמתנתק מהקדוש ברוך הוא. שהוא נקרא
יותר את על הכבד. ומה שיוצא ממנו, זה המרה, שהיא חרבו של מלאך המוות. איך היא גורמת, איך איבר נהיה חולה? שהאיברים, שהם עם ישראל, הם נמצאים בצרה, כאשר יש את הטיפה המרה הזאת, שיוצאת מיותר את הכבד. מהרצון שעוזב, הוא הופך להיות מיותר, כמו יצאנית, הופך להיות יוצא ממקום הזכר, ונותן, הולך לקבל תענוג, שהוא תענוג אישי, שלא קשור לאמת, כמו תענוג, שלא קשור לשכל הישר. הוא רוצה לאכול, אבל אוכל שלא קשור לשכל הישר, שאומר אכילה, צריכה להיות לבריאותיך. שיהיו מזונותיך רפואותיך. אבל איזה אוכל הוא רוצה לאכול? אוכל רק לתאוותו האישית. הוא רוצה לקבל תענוג שלא קשור לערך. למה? כי בא לו. זאת אומרת, הוא מנתק את האמונה. שזה מה שעושה אישה יצאנית. דהיינו הרצון הלב של האדם, שעובר להיות לב יצאני, שהוא אומר, אני רוצה את התענוג האישי שלי. למה אני עושה את זה? כי אני נהנה מזה. התענוג הלא נכון, הוא מביא את כל המחלות לעולם. גם הנפשיות וגם הפיזיות. למה? כי הוא מנתק ממקור החיים. הבריאות, הרפואה, רשפי, זה אותיות, זה גימטריה 280, שזה נקרא רפיון. כשהרפיון הזה, רשפי, זה אותיות מנצפח, אותיות הסופיות, שזה נקרא מלכויות. כשהאותיות הסופיות, שזה המלכות, לא קשורים לאלף, לאלופו של עולם, אז הם מנותקים מהאמונה, הם מנותקים מהמקור חיות שלהם. אז הרפואה היא דווקא לחבר את הסופיות הזאת לאינסופיות. והרפואה צריכה להיות כזאת, שאתה מתחבר חזרה למקור החיות. מה מחבר למקור החיות? צד ההשפעה. איך עושים את זה? על ידי הכוח של הנשימה, שמשם באים החסדים, שהם מקשרים לאמונה, הם נותנים כוח חזק של רפואה. היכולת לנשום נכון נותנת כוח של רפואה עצום. צריכים ללמוד איך נושמים. שנשימה זה חסדים. ואכילה, זה כנגד הוושת, שכשעבר הזאת, שהיא פועלת באכילה מרובה, שהיא רק אכילה לתאווה אישית, היא מתארכת, אומר הזוהר הקדוש, לנון, היא גורמת למחלות, זה גימטריה השטן. ושת שהוו הפכה לנון, הופכת להיות שטן. משם באים כל המחלות וכל המוות. אז מה צריך לעשות? צריך לנשום. מה זה לנשום? מקום שאתה מוותר לגמרי על אכילה ושתייה, יש לך רק את הנקודה הפנימית של הנשימה, על זה צריך לדבר בנפרד. איך נושמים? מה זה אומר? מה זה הקנה שהוא כנגד השופר? שהוא מתקן לנו את כל הדינים כמו שמתקן לנו בראש השנה. אז אומר לנו שכאשר אנחנו מכלילים חוכמה בחסדים, זה בזה, בנצח ועוד, אז הם נקראים תחינה, בסוד שחקים, שתוכנות מעלת צדיקים. כשהאוכל הוא רק לסביעה, זה שהוושת, שהוא איבר האכילה, שממנו מקור השטן, כי אכילה זה כנגד קבלת תענוג. אז כשקבלת התענוג באה בלי תחינה, בלי עלת מן, עלת מן זה ביקוש של צדיקים ששחקים, שזה התכלית של האדם, הם שוחקות את המאכל.
דהיינו, כשבא לי תענוג, רק רגע, בוא נראה, אני רוצה, לפני שאני בולע אותו, אני רוצה ללעוס אותו 40 פעם, להפריד אותו לחלקים קטנים כדי להרכיב אותו מחדש. ואם אני לא תוכן, אני רק בולע, אז זה כמו עשיו הרשע שאמר, הלעיתני, לא תן לי לאכול, הוא לא רוצה את השיניים, שהם כנגיד למד בית נתיבות החוכמה, שדרכם אני צריך לקבל את האור. שהם כנגיד למד בית שינונים, שאני צריך לטחון היטב היטב את האוכל, כדי שהוא יוכל אחר כך להתחבר, אבל אם אני רק רוצה לסבוע, אז אני רק בולע. דהיינו, אני לא בודק, לא מסתכל מה צריך ומה לא צריך, העיקר שאני שבע מזה, העיקר שאני נהנה מזה. אם זו הבדיקה שלך, אז זה מה שמביא את המחלות. בשונה מהצדיקים, שהם, יש להם את הכוח של הפירוק, והם אומרים, רגע, מזה ליהנות או לא ליהנות? בוא נבדוק, בוא נפרק את זה לגורמים. הם מפרקים את זה לגורמים. מסתכלים מה הסיבות שיוצרות את ההנאה הזאת. אם הסיבה שיוצרת את ההנאה מקשרת אותי בקודם ונמשך לתכלית שלי, למקור שלי, אז היא הנאה נכונה. אבל אם לא קשורה למקור שלי, אז היא הנאה לא נכונה. היא לא יכולה להתחיל מהאמצע. אין קודם ונמשך, אין התחלה לתענוג. אם אני לא בודק על ידי השינונים, אני לא תוכן את הרעיון שממנו אני רוצה ליהנות, אלא אני רק רוצה ליהנות, אז זה בא מיותר את הכבד. הוושת, שהוא השטן, הוא גימטריה, אחרי שהוו עלתה לנון, אז השטן הוא גימטריה שין סמכי חסר אחד. למה? מכיוון שיש יום אחד שהשטן לא יכול לשלוט עליו. שמה הוא? מה הוא? יום הכיפורים. למה? שם לא אוכלים. לא אוכלים ולא שותים. נושמים. נושמים תפילה. שזה שצמים זה חיצוניות הפנימיות. כך אומר בעל הסולם, מהרה זין וישר הכוונות. מדרוש יום הכיפורים. וכאשר התפילה היא הפנימיות של הפנימיות, וכל זה בא מצד החסדים, מצד הנקודה הפנימית שרוצים להתקשר בקשר, לא של רצון לקבל. אם מתקשרים ככה, מתוך הנקודה הפנימית העמוקה הזאת, אחר כך אפשר גם לאכול ולשתות, זה לא בעיה, אבל במסגרת החסדים. זה המן, זה החקירה שצריך לעשות. האם זה במסגרת חסדים או לא? האם יש לי היגיון של אמונה או לא? אחר כך הולכים לבנות היגיון של אמונה בסוכות. אבל זה נראה בהמשך בעזרת השם. זה עד כאן היום, תודה רבה.